אני כל כך מתרגשת, באמת. תסתכלו עליי, תחייכו, תנשמו. זהו, סיימתם את זה ובגדול, כפיים להליכים האלה. אני כל כך גאה בכל אחד ואחת מהם. אתם אפילו לא מבינים כמה קשה גם במהלך ההופעה שאתם ישבתם פה ונהניתם, כמה דברים מאחורי הקלעים קרו במהלך ההופעה, והם פשוט הפגינו פה מקצועיות ובגרות שאני כל כך מתרגשת. אני חייבת קריאות, חייבת לספר ולשתף בקטעים קטנים שקרו תוך כדי המופע. הייתה ילדה
שלא מצאה את השמלה תוך כדי ההופעה. כל הבנות החברות מאותה הקבוצה החליפו בזריזות חצי מהקבוצה שמלות כדי שהיא תוכל להשתתף ושהיא לא תהיה שונה מכולם, שהיא תרגיש אחת מכולם. זה פשוט מרגש אותי. ילדה נוספת נפצעה תוך כדי, נטמה את הברך, והחברות טיפלו בה והיא המשיכה לרקוד כמו גדולה. מדהים. מדהים. תלמידה נוספת מהממת על תחילת ההופעה, מרוב ההתרגשות לא הספיקה לקשור את הנעל פוינט, והיא עשתה את כל הליכוד כמו אלופה. ובאמת, באמת, באמת, אני כל כך גאה בכם על הדרך ועל הבגרות והחברות. זה הדבר שהכי מרגש אותי. אז באמת, אני חייבת להזמין את כל הצוות המדהים של המורים שלנו, שבזכותו באמת לא היה קורה הערב הזה. אז אני רוצה להזמין בבקשה את זהבית, המורה לפלמנקו המאמנת שלנו. יבגני רוגוזין, המורה שלנו לברגדן, שבעצמו נתן לנו פוקד אחד מאמן. דליה, המורה שלנו לג'אז ולגיל הרך. אלה פרן, המורה שלנו לקומפוזיציה ואימפרוביזציה. דנה בנט, המורה שלנו לקלאסיקה אלופה, שמהקונטרול הגיעה אלינו כבר בזריזות. דנה הייתה אחראית על ההפקה בעיצוב התאורה. אין לי מילים להודות לה, ימים ולילות. יש לנו שני מורים נוספים בצוות שלא נמצאים כאן עכשיו, אבל הריקודים שלהם היו מירב וניר, אז כמובן המון תודה להם. אני רוצה להזמין את הזמרת המהממת שלנו, אושי. וכמובן, אנדרי הגיטריסט. איזה פרחים הם מקבלים? איזה פרחים? אמיתי, את פה לידי. אז כמובן, אמיתי שלי, תודה אמיתי. תודה לכם גם הורים, יש גם... והכי חשוב, תודה לדלי.